52 מיליון שקל כל הפרויקט הענק הזה, ואת השירותים לך אין? איפה הילדים יעשו את הצרכים שלהם? במזרקה? בשיחים? מבין? אבל זה כשאין חשיבה, זה כשיש חשיבה שהיא צרה כנראה, אז אתה מבין, זה לא... לא 100. אמרת שאני לא 100? תגיד שוב שאני לא 100. תגיד. לא 100. מה זה? 50. מי כמוכם? פרופסורים, נכון? כרמל, אתה פרופסור. לא רק שמאי, פרופסור. אתה יודע מצבים רפואיים של כולם כנראה. הטוקבקים שלך רצים, היסטוריה. מזל שאני על הפרוטוקולים, עוקב, מסתכל, זוכר כל הבטחה שלך, כל אמירה. בסדר, הציבור יכיר כל הבטחה שלך ויראה כמה לא עמדת בהבטחות. צעד צעד, לאט לאט.